שלום אינטרנט, כן אתם רואים נכון, אני מצלם עם מצלמה אחרת. אני חושב פחות, אני מקווה מאוד שאתם רואים שזה מצלמה אחרת. אחרת זה אומר שהמצלמה הרגילה שלי שהשקעתי בה כך הרבה כסף לא שווה כלום. בשבוע שעבר אני הלכתי לראיין את ג'ו ואדם קיוברט, שני יוצרי קומיקס מאוד מאוד גדולים ומפורסמים שהגיעו לארץ. דיברתי איתם על קומיקס דיגיטלי. לכתבה שהולכת לעלות בוויינט ורעיון שלהם שיעלה גם פה ביוטיוב, אני אקשר את זה ברגע שזה יעלה כמובן, ובזמן הצילומים המצלמה שלי נפלה וריסקתי את ההדשה, אז זה מבאס. המצלמה עכשיו נמצאת בבדיקה כי נראה לי שקרו לה כל מיני דברים מוזרים, ואני מקווה מאוד לקבל אותה בימים הקרובים. בסופו של דבר לא ידעתי מה אני אעשה והחלטתי לעלות סרט עם האייפון, אבל אז אמרתי על מה אני אדבר כי כל השכל שלי נעלם, והבנתי שאולי בכל זאת צריך לדבר על סוף השבוע שעבר לנו. מלחמה שסוף שבוע, זה היה קצר. אני לא מנסה להקל בזה, אנשים נפגעו, נהרגו, זה היה מאוד קשה ומאוד מפחיד, וזה מצער. זה מצער כי זה מרגיש כמו ספין, למרות שאני מאוד מאוד לא רוצה לחשוב שהממשלה שלנו עושה ספינים על מוות של אנשים כדי להילחם במחאה. המחאה עצמה המשיכה. יצאתי יחד עם, אני חושב שהיה קרוב ל-10,000 איש, מחאה שיצאה מכיכר הבימה, וחבר'ה הלכו עד לגן צ'ארלס קלור שליד הים בתל אביב, ושם הגענו, התיישבנו, וזה היה מאוד יפה. והיו אנשים שצעקו קצת ורבו, אבל סך הכל זה הוכיח שני דברים. אחד, המחאה הזאת היא עדיין חזקה ועדיין פעילה, והעובדה שיש מלחמה לא אומרת שאנחנו צריכים לוותר על הזכות שלנו לחיות כאן בצורה מכובדת ומאושרת. וזה מה שאנחנו צריכים לזכור. הרבה מאוד אנשים, אני ראיתי תגובות, אמרו, די כבר עם המחאה הזאת, תנו לצבא לעשות מה שהוא צריך לעשות. אני לא ראיתי חיילים מסתובבים במחאה וצריכים לשמור עליה. החיילים יכלו לעשות מה שהם היו צריכים לעשות, והם עשו את העבודה שלהם מדהים. אנשים משום מה ברגע שהמדינה הזאת נכנסת למצב של מלחמה, מיד חושבים שכל מה שצריך לעשות זה להתאחד. מותר לנו לריב, אתם יודעים? העובדה שאני ואתם, חלק מכם, לא מסכימים, לא אומר שהממשלה שלנו תתמוטט, או שהמדינה שלנו תתמוטט, בגלל ששנינו חושבים שלא יודע. זה לא עובד ככה. יש דברים שמתנהלים בכמה רמות, וכך המדינה צריכה להתנהל בכמה רמות. ואחת הרמות שלא מטופלת עדיין, זה הרמה החברתית. אז כל הכבוד לביטחון, וכל הכבוד לחיילים שמה שהם עשו. עכשיו הגיע הזמן. כשנגמר סוף השבוע של המלחמה, שמתם לב? הגיע הזמן לחזור לטפל בבעיות החברתיות. זה מה שאני מצפה מחברי הכנסת שלנו לעשות. בהמשך השבוע, כמו שאמרתי, גם הרעיון עם ג'ו ואדם קיוברט, ועוד כל מיני דברים מדליקים. אז תתעדכנו כאן, תירשמו למעלה, כדי להיות מעודכנים כל מה שקורה, ותגיבו למטה, ספרו לי אתם איך עבר לכם סוף השבוע עם כל הקרבות והבלגן. לנו יש קרבים בדרום, אז זה היה קצת מלחיץ, או הרבה מלחיץ, אני יודע, אני מקל בזה ראש. ככה אני. אני לא רואה דרך אחרת להתמודד עם דברים כאלה, חוץ מאשר קצת עם חיוך. אוהב אתכם אינטרנט, אנחנו ניפגש פה בשבוע הבא. לא, ביום חמישי. אנחנו ניפגש פה ביום חמישי. ביי.